קריית גת, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קריית גת, אומר הקדוש, קודש הקודשים, דוד המלך עליו השלום, אומר, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. איך יודעים כמה בן אדם אוהב תורה? ככה שואלים שאלה רבותינו, תראו במדרשים. השיעור הזה, הבאתי אותו ממדרש תהילים, תהילים רבתי, ועוד כמה וכמה מדרשים שקשורים לספר תהילים הקדוש. ושם אחד מרבותינו שואל שאלה, ארז אהוב שלי, מה אהבתי תורתך? מה זה מה אהבתי תורתך? כמה אני אוהב את התורה שלך? מה אהבתי תורתך? אני רוצה להוכיח שאני אוהב את התורה שלך. כמו שעכשיו אני אומר לארז, ארז, כמה אני אוהב אותך. או שארז, אתה יודע כמה אני אוהב אותך? איך אני יכול להוכיח לו כמה אני אוהב אותו? כל היום משיחתי. שאני שם בשבילו, הוא שם בשבילי. אם אני צריך אותו, הוא הראשון להיות שם. אם הוא יצטרך אותי, אני הראשון להיות שם. ושאם כבר מישהו מדבר איתי על ארז, אז אני רק משבח אותו. ואם מדברים איתי על מה שקשור לארז, אז אני אומר, אתה יודע, ארז, אתה מכיר? אין כמו ארז בעולם. למה? כי מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. כשאני אוהב משהו, אז הוא תמיד השיחה שלי. אם מדברים איתי עליו, או אם זה קשור אליו, או אם מדברים איתי על משהו שקשור אליו, אז אני ישר אומר את השם של ארז. מחר סתם דוגמה יגידו לי, כל השוטרים לא יודע מה. אני אומר להם, שתוק. אתה מבין? אתה מכיר את ארז? מה, אם תכיר את ארז? תחשוב הפוך. למה? אני אוהב את ארז. איך רואים שאני אוהב את ארז? שאם מדברים על משהו שקשור אליו, מיד אני מגן, משבח, מרומם, מתגעגע, עונה, מתקשר. מה אהבתי את ארז? הוא תמיד בשיחה שלי. אם זה על בני אדם שאנחנו פוגשים, ואנחנו מכירים אנשים במאות ואלפים, אז התורה היא לא מאות ואלפים. התורה היא אחת ויחידה. היא הכל ממנה והכל בזכותה והכל שלה. ואיך הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, כמה אתה באמת תאהב אותי, אוהב את הקיום שלי, את זה שאתה מכיר בי. אומר דוד המלך, מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. איך אני יכול להוכיח לקדוש ברוך הוא שאני אוהב אותו? בכל מקום שאני בא, לכל מקום שאני הולך, אני מדבר מתוך התורה, על התורה, משבח את התורה, ומקדש שם שמיים, עד כדי כך שאני מגדיל תורה ומאדירה. וכשאני מגדיל תורה ומאדירה, מה אני מוכיח? כמה אני אוהב את הקדוש ברוך הוא. שהבן אדם העבודה שלו זה להפיץ תורה. בן אדם השמחה שלו זה להפיץ תורה. שבן אדם התחביב שלו זה לתת דרשות תורה. שבן אדם ההוצאה הכספית שלו, שהוא הכי שמח בה, זה להוציא על תורה. הוא מוכיח דבר אחד לקדוש ברוך הוא. אבא, אני אוהב אותך. כי מה אהבתי תורתך? איך אני אוכיח שאני אוהב אותך? שכל היום התורה היא שיחתי. אחד מהמדרשים מביא דווקא לעניין פורים שעברנו. והוא מביא דבר פלא. הוא אומר, מרדכי הולך ועובר ליד חצר אנשים ושומע את שיחתן. ככה אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש. הוא אומר, איך אתה יודע מה הלב של האישה על פי הפה שלה? הלב יש לו לשון. למה אומרים ללב יש לשון? כי לשון זה כל מוס הלב. שאני רוצה לכתוב לך, אני אוהב אותך, אני מקליד לך, או שאני רושם לך בעת. נכון? אז הדף שלי, האצבעות שלי, אצבעותיי, הם אלה שמעידות על רגשותיי. אני כותב לך כביכול, כן, אני יכול גם לשקר לך שלום. כן? אבל אני, ברוך השם, שאני כותב משהו, אני מתכוון לזה. איך אני מבטא את האהבה? מסמך, מכתב, מייל, וואטסאפ, אס-אמס,
מכתב ליום הולדת, ליום נשואים למשל, כותב לה איזה מכתב. מה אני בעצם, מה אני עושה בכתיבה שלי? מה אני בעצם עושה שאני כותב? אני מבטא את מה שאני רוצה להוציא החוצה. אני עכשיו רוצה להוציא ספר. אני כותב שם את מה שאני רוצה, שאתה תקרא. אבל יש עוד דבר שבו אנחנו כותבים את המילים. זה בלשוננו, בשפתנו, בפה שלנו. אני מוציא את המילים מהפה. ובדרך כלל אדם מוציא כמעט תמיד, אם לא לרוב, אם לא בכלל, את מה שיש לו בלב. כי הלשון הוא קולמוס, הוא העת, הוא מה שכותב את מה שיש בלב. אז כשאתה נפגש עם מישהו, כן, והמישהו הזה כל היום מדבר הכל, רק לא תורה ויש לו כיפה, נכון, ארז, יש לו כיפה. בוריס, יש לו כיפה, וגם גדולה. אבל אין לו אהבת השם. למה? כי הוא תמיד מדבר איתך על הכל מהכל, אבל לא על תורה. הוא מדבר איתך על הכל מהכל, אבל לא על יראה. הוא הכל מהכל, אבל אין שם תורה. הוא תמיד לך, בוא נצא, בוא נטייל, בוא נעשה, בוא. רגע, לאיפה שאנחנו הולכים, השם אוהב את זה? על מה שעכשיו דיברנו, השם אוהב את זה? אתה בכלל עכשיו מדבר על הקדוש ברוך הוא איתי? אתה עכשיו מזמין אותי אליך לשבת, אתה לא רוצה להכביד עליי, כל הכל, אתה צדיק, אתה לא מכביד עליי. אבל יש קצת דברי תורה. אתה עושה איתי שבת, שבת כיפית, אני לא רוצה להכביד עליך, אני בהנהגה שלי, אני לא מכביד על אנשים. אנחנו משחקים משחקים, אפילו גדולים, בוגרים. אנחנו אוכלים, בין האוכל זורקים איזה דבר תורה, איזה חידוש. יושבים לעשר דקות, זה לפעמים הולך, עשר דקות מגיע לשעתיים, לא משנה. אבל כל השבת הזאת שעשית, סביב מאי, עשית עכשיו איזה ערב, הזמנת אליך אנשים. למה הזמנת אותם? בשביל מה עשית את זה? על מה אתם מדברים שם? אתם מסמכים אחד את השני? הרי שאני משמח אותך בשולחן שלי, זה התורה הכי גדולה בעולם. כל התורה ניתנה, אומר הגר"א הקדוש, לא ניתנה תורה לישראל, אלא כדי לשמח בני אדם בה. למה יש תורה הרז? בשביל דבר אחד. שאני אדע איך לשמח אותך. שיהיה לי בראש איך לשמח את הלב שלך. בשביל זה יש תורה. כך אומר הגאון מוילנה. אומר, לא ניתנה תורה לישראל, אלא כדי לשמח בני אדם בה. בשביל מה יש תורה? לא כדי לירוק על חיילים, ולא כדי לעשות ממנה מיליארדים, ולא כדי לעשות ממנה חס ושלום איזה ביזנס. תורה יש בשביל סיבה אחת, אומר הגר"א הקדוש, כדי לשמח בה בני אדם. איך לשמח אנשים? אז עצם זה שאתה אפילו לא מדבר מהתורה, אבל אתה משמח בן אדם עם העצות שלך, עם החוכמת חיים שלך, אתה מה עושה בעצם? אתה בעצם מדבר כל היום את השיחה שלי, תורה שלי. אומר את התורה, מה אהבתי, זה לשון הווה עתיד או עבר. דניאל, מה זה אהבתי? נורית צדיקה, אהבתי זה לשון אהבתי. נכון? מה אהבתי? תורתך. כל היום היא שיחתי. שיחתי זה עבר, עובר או עתיד? שיחתי זה עכשיו. עובר, נכון? שואלים רבותינו, מה אהבתי תורתך? אני שואל שאלה, מה אהבתי? איך אני יכול להגיד לך שאהבתי את התורה שלך? כל היום היא שיחתי. אומרים רבותינו, יום הדין זה יהיה יום הווה. כשאתה עולה לדין, זה עכשיו שלך. על פי מה הדין שלך? על פי העבר שלך. על איזה עבר שופטים אותך? על כמה אהבתי תורתך. איך אני אשפוט אותך כמה אהבתי תורתך? לדעת כמה היא הייתה כל היום שיחתך. היא שיחתי. אתה עכשיו נפגש עם מישהו. אתה במוסך. קדוש ברוך הוא שלח אותך למוסך. אני ברוך השם... כן, אתה מגיע לאיזה מוסך, אתה מגיע למוסך, עכשיו בא לך איזה בחור, ראיתי לא מזמן באאודי. ההגה השתבח שמו לעד, לא ירד לי, ההגה נשאר למעלה, ככה הייתי צריך לנהוג. השתבח שמו לעד, אני נוהג מהידיים שלי ככה למעלה, השתבח שמו לעד. ואני הרגשתי מתיחות, השתבח שמו לעד. ההגה לא יורד, טוב נסעתי לאאודי, אני מגיע לאאודי, בא אליי בחור מתוק, שהוא הבעלים שם, הוא השותף שם, אז הוא אמר לי, היום, יום לפני הייתי גם, פגש אותי בחור מתוק מדבש בכלל, כן, זה בכלל מתוק.
והוא שבאתי יום אחרי, אז הוא הסביר לי את הפרוצדורה, שצריך לשים משקולת 40 קילו. אז שמעתי, ודאי, רוצה להסביר לי. זה, נכון, זה לא תורה, אבל עצם זה שאני מקשיב לו, אני מאזין לו, אני לא מרגיש שהוא חייב לי, אני אומר לו אלף פעם תודה. בזה אני מקיים את כל התורה. בזה שהערתי לו פנים. בזה שלא אמרתי לו, משמע, זה לא מעניין אותי, תעשה מה שאתה צריך. זה גם על חשבונך, אני באחריות פה, והריקול הזה, תקשיב, אני אגיד לך, גם אין לי זמן בשבילך, אני לא, מה עשית? אתה החשכת לו, הוא לא יקבל ממך, הוא ישנה אותך, הוא לא יאהב אותך, הוא לא יקבל ממך כלום, אבל בזה שאתה מאיר לו פנים, אחי, תודה רבה, באמת, שאתה לא מובן מאליו, זה הערת פנים, הערת פנים איפה לומדים? בתורה הקדושה. כמה הערתי לו את הפנים, לא עבר כמה שניות, הוא בא לי עם איזו שאלה, שאל אותי, אמר לי, הרב, יש לי שאלה לך. אחי, אנחנו אנשים מאמינים, ואני אדם מאוד מאמין וזה. אבל באמת, יש דברים שאנחנו לא מבינים למה צריך לעשות אותם, כאילו, הוא דיבר איתי על גדי בחלב אמו, ומי אמר שזה אולי זה רק גדי, למה גם כבל, למה לא? אמרתי לו, צדיק, כל השאלות שלך כפרה עליך, יש פירושים. איפה ומי אמר שהפירושים נכונים, ומי, לא שאני כופר, הוא אמר של הרב, אני המאמין הכי גדול. מתוק, הוא באמת מתוק. ואז אמרתי לו, חיים שלי, שב רגע דקה. שב, תקשיב. אבל תגיד לי את האמת. באמת תגיד לי. קודם כל, אני שמח שאתה שואל אותי שאלה תורנית. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. כמה כיף דבר תורה. תענה לי. אתה מניח תפילין? בטח הרב, אל תראו אותי ככה בגלל השאלה, אומר לי. לא, אולי אתה טועה וזה, מה גרה לך הרב, אני עניין. לא, אמרתי לו, חיים שלי. לא שאל, מה אמרתי שאתה כופר? אז שלום, לא. גם שאלת שאלה איפה החיים שלי. מה שאלתי אותך? אתה מניח תפילין? בטח, אומר לי. יופי, התפילין עגולות? אמר לי, לא. אמרתי לו, מה התפילין? מרובעות, הוא אומר לי. אמרתי לו, שיחה מרובעות? אמר לי, כן. אמרתי לו, והם בכסף, הם צבע צבע כסף? אמר לי, לא, הרע, מה פתאום שחור? אמרתי לו, והחוטים זה שרוכים מנעליים של אדידס? אמר לי, לא, מה פתאום, זה הרצועות של הזה. לא הבנתי, אומר לי, אתה תראה, תפילין שלך שחורות, קוביות, עם רצועות אור, כן, בהמה גסה. איפה כתוב בתורה קוביות שחורות, בהמה גסה, איפה כתוב שחור, איפה כתוב קובייה? איפה כתוב איזה פרשיות צריכות להיות בפנים, ואיזה פרשיות, באיזה סדר? בתורה, אומר לי, נכון צדיק שלי, בתורה חיים שלי, איפה בתורה? באיזה פרשה? בראשית שמות ויקרא במדבר דברים, תגיד לי. לא יודע, כתוב, מה? אמרתי לו, נכון, כתוב, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לתוטפות בין עיניך חיים שלי, אתה לא טועה, אל תכנס ללחץ. אמרתי לו, תגיד לי, מה זה וקשרתם לאות על ידיך? תביא עכשיו סמל של האודי, נקשור ליד, נגיד שאנחנו תפילים. אתה יודע מה? וקשרתם לאות. אז בוא נרשום את המילה על דף לאות, נשים על היד ונקשור. עם שרוך או עם חבל של רב חובלים. מי אמר לך איך קושרים? רגע, רגע, וקשרתם לאות על ידיך. מי אמר שזה כאן ולא על ידיך, על כף ידך? מי אמר שזה לא בצד ימין או על הכתף? מי אמר שזה כנגד הלב על צד שמאל? פה? אני לא יודע, ככה השנים. או, אמרתי לו. מתקדמים. השנים האלה מאיפה באו? אומר, מהסבות, מכולם, לכולם יש תפילין שחור. אמרתי לו, לא תראה לעולם תפילין לא שחור. לעולם לא תראה תפילין לא עם אור בהמה. לעולם לא תראה תפילין שהם חס ושלום, לא קוביות או משולשים. אתה תראה אותם תפילין? בכל עולם כן. זה רבנו תם, זה שימוש הרבה, זה רשי, זה צוציקים, זה הגדולים יותר. זה של האשכנזים, זה של החבדניקים יותר, זה של הספרדים, אתה צודק, אבל אותם תפילין, כן. אותו, הכל כן, כן. אמרתי לו, מי פירש את זה? רבותינו. פתח את הגמרא, ותפתח בחז"ל, שכתוב את כל הפירושים למה שכתבה התורה. וואו. אמרתי, שם נמצא הפירוש, לא תבשל גדי בחלב אמו. ומפה אתה לומד שכל מה שהתורה נתנה, יש לה פירושים. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להאמין בתורתו,
ובמשה עבדו. זאת אומרת, יש לנו השם, ולקדוש ברוך הוא יש שליחים. דרך אגב, מי ציווה למרוח דם בשערי ודלתות ישראל במצרים? מי ציווה? מי? יפה, מה אמרת? הקדוש ברוך הוא? לא נכון. משה. יפה, משה. למה? הקדוש ברוך הוא נגלה למשה. נכון שכתוב לך אחד, אבל מי מסביר את האחד הזה, איך מקיימים אותו? משה עבדו. מי זה משה עבדו? כל אדם שדורש, כל אדם שלומד, כל אדם שמלמד, שבדי שהוא יודע מה הוא מלמד, כן? לצערי היום יש הרבה אנשים שמלמדים ולא יודעים מה הם מלמדים, והם מלמדים גם הפוך, מתאים את הציבור לצערי. כל הפירושים של מה שכתוב בתורה, שבכתב כתובים בתורה שבעל פה. עכשיו שאתה מקבל שהתפילין צריכות להיות קוביות, שחורות, עם רצועה, מאור, בהמה, בין גסה, בין לא גסה. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מי אמר מה זה מזוזה? לא הבנתי. מי אמר? מה זה מזוזה? אולי זה סתם עץ? אולי זה נעל? אולי זה... מי אמר לך שמזוזה זה קלף? מי אמר לך גם מה כותבים על הקלף? בסך הכל כתוב לך בתורה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. מי אמר לך איפה מניחים מזוזה? למה היא לא ברצפה? למה היא לא בתקרה? למה היא בשני שליש ומעל? למה היא מפחות היא פסולה? ממו, תראו ספר כל יעקב, מיליון ואחד ספרים על הלכות סתם. מי אמר לך איך כותבים מזוזה ואיפה מניחים אותה? משה עבדו. הגמרא הקדושה. 20 דקות שיחה. אומר לי, שתדע לך בעיה כזאת כמו שיש לך באוטו? זה בעיה שיש אותה בודדים בעולם. בודדים בעולם. בודדים, הרב. לא נתקלתי בחיים בבעיה כזאת בשום אודי. שעגל לא יורד, לא נתקלתי. עכשיו אני מבין גם למה הגעת לכאן. זה לא היה העגל לא יורד, זה אני צריך להוריד לי את הסימון היום. עכשיו אני מבין שכל המפרשים, מה שהם כתבו, זה אמת לאמיתה, כי אנחנו משתמשים בזה יום-יום. הלכות תבלות, אמרתי לו. מישהו פעם לימד אותך מה זה הלכות תבלות? בתורה כתוב לך איך להתאבל? כמה ימים? הרי מדאורייתא יום אחד. וכולנו יושבים שבעת ימים, לא עלינו, כן? אחרי 120 של כולנו. איזה כיף היה. ואז הוא אומר, אני חייב לספר לך סיפור על אבא שלי. הוא בא סיפר סיפור על אבא שלו, שאמא שלו נפלה בשוק, וככה עם התביעה. ואז אבא שלו אמר איזה פסוק לעורך דין מטעם העירייה. אמר לו פסוק מהתורה, ובפסוק הזה, העורך דין של מטעם העירייה עם כיפה אמר, לשופט את עצרי. הוא צודק. ואז פתאום אומר לי, אתה לא יודע מה עשית לי, איזה כיף שהיית פה. התקלה הייתה צריכה עד כמה שעות? 40 דקות יצאתי. ב-40 דקות, מה עשיתי? נתתי ליהודי תובנה, הבנה, משהו במושכלות, משהו בלב. אחרי 120, חס שלום, הייתי יוצא באותו רגע מהאוטו שם, לא יודע איפה הולך. הייתי בא לקדוש ברוך הוא, היה שואל אותי, מה, כמה אהבת אותי? שר הייתי פותח לו את 10 דקות לפני. מה אהבתי תורתך, אבא? בוא תראה, כל היום היא שיחתי. אתה מתקשר אליי בטלפון, הרב, שאלה. מה צדיק שלי? הרב, ככה וככה. אני עד שאילן הורס את הציוד, היינו בקירת מלאכי, עד שאילן סיים להרוס את הציוד, בא אליי ברק הצדיק. הרב, יש לי שאלה. ככה, לגבי ככה וככה, ברק חיים שלי. תקשיב, ככה וככה וככה. ככה וככה וככה. ככה וככה וככה. לא עבר כמה ימים וכמה בא לו, אומר לי, הרב, עשינו בדיוק מה שאמרת. תודה חיים שלי, תודה הרב. חיבקתי אותו. אתה עולה אחרי 120, כולנו פה מדברים. אתה מדבר, אתה מדבר, אתה, אני. כולנו מדברים. על מה אנחנו מדברים? על מה שאנחנו אוהבים. אדם מדבר כל היום על נשים.
מה זה אומר? שהוא אוהב גברים? לא. שהוא אוהב נשים. אדם כל היום מתכנן לצאת לטיול. הוא לא מתכנן, צריך לתכנן. צריך להיות מוכן. צריך לארגן. אבל אם אתה מארגן טיול בעוד חודשיים, ואתה כל החודשיים, אני נוסע לקפריסין, יואו, אני קורא לי מה עשו בקפריסין? יואו, הוא כבר חודשיים בקפריסין והוא עוד לא הגיע. מה זה מראה? שהראש שלו כל היום היה בקפריסין. אחרי שהוא חוזר מקפריסין, הוא מחפש יעד חדש. אין בעיה לנסוע לקפריסין. אין בעיה אם זה לשם הדברים שמותר לצאת מהם מארץ, כמובן. אבל עד שעשית לקפריסין, מה דיברת כל היום? מה אהבתי תורתך? כל היום היא שיחתי. אתם יודעים, יש שאלה ששואל הגר"א הקדוש באבן שלמה. הוא שואל שאלה מדהימה. מדהימה, זה חוכמה כזאת מתור. לא סתם הוא נקרא הגאון מווילנה, גאון. הוא אומר דבר פלא ארז. דוד, תשמע אהוב שלי. הוא אומר דבר... איזה מוח. הוא אומר, אנשים שאתה מתקשר אליהם והם דמות תורנית, אז אתה מתייעץ איתם. אז בוא, תשים לב בשורה התחתונה, איזה תשובה הוא נתן לך. עזוב שהוא נראה בן תורה. אני רוצה שתראה לאן הוא משך אותך בשיחה. לאן הוא הוביל אותך בשיחה. לאן הוא, לאיזה נקודה. מה המטרה של זה ששעה? המטרה שלך זה לקבל תיקון. המטרה שלך זה לקבל תשובה. המטרה שלך זה לקבל איזשהו דרך והכוונה. אומר הגאון מווילנה, אני לא מסתכל על השואל. אני מסתכל על הנשאל. איך אני יודע כמה יראת שמיים יש לנשאל? אומר הגאון מווילנה, כמה תורה הוא דיבר איתך, וכמה הוא הוביל אותך לקיים את התורה, שהיא שלך ושלו ביחד. זאת אומרת, אם אתה מתקשר אליי ואתה אומר לי, הרב, הייתי עם אשת איש, מה אני עושה? אחי היקר, השם ישמור אותך, יש תשובה להכל, יש לי פה איזה אברכים 20,000 שקל, תעשה תיקון, אחי היקר, ואני יודע כשילמדו עליך ויקראו עליך שמיים, ואתה מתוקן ואתה תקין, ואתה, אתה בבא. מה הייתה המטרה של המדבר, לא, של הנשאל? הייתה לו מטרה להוציא ממך עשירייה או כפול שתיים, שתבוא עליו הברכה. האם הוא תיקן אותך? האם הוא שינה אותך? הוא רק השלה אותך שאתה מתוקן על אבון שכמעט ורוב הפוסקים אומרים שאין עליו תשובה. יש עליו תשובה? תשובתו קשה? אך טוב לעשותה בעולמנו מאשר שאין לה תשובה וחלק לעולם הבא. כי הבעל אשת איש יורד לגהנם ואינו עולה. אז תיקון בסכום של כסף תיקן אותך? לא. מה אתה אמור לעשות? אבא לי, קודם כל אשריך שאתה מתקשר אליי. שנית, יש לך תשובה. חיים שלי, יש רבנו יונה, יש מלא כללים ברבנו יונה, אבל העיקרים, עיקרים, העיקרים ששם הוא מפרט אותם כמו שורש, גזע, ענפים ופירות, הוא מפרט אותם, אומר דבר ראשון, אומר וידוי מול הקדוש ברוך הוא, שנית חרטה, שלוש עזבת החטא, 4. קבלה לעתיד לא לעשות. 5. תשובת המשקל. הרמב״ם הקדוש אומר, עזיבת החטא, וידוי חרטה וקבלה לעתיד. 4 שלבים של תשובה, אומר הרמב״ם. אתה מסביר לו את זה, מה זה אומר. אחי יקר, יותר מזה, תרצה בעזרת השם, יש את התיקונים שכתובים אצל הקדוש, קודש קודשים רבי, אהרון רטה הצדיק. יש לו שם שהוא כותב, דברים מדהימים. יש הארי הקדוש על זה, יש המערכו על זה, יש רשבי על זה. יש הבעל התניה, יש עוד מקומות צדיק שלי. תלך, תתקדש, אתה מדבר איתו. אתה מוביל אותו לאיזה נקודה. אתה אומר לו צדיק, תקשיב, בשביל לתקן את החטא ולא ליפול פה עוד פעם בחטא הזה, לך תלמד יותר על קדושה, על צניעות, על טהרה. לך תתבודד יותר, לך תעשה מקוואות יותר, לך תעשה הרבה צדקות עם אנשים. לא, אתה לא צריך אותי. יש שכנים שאתה מכיר. אתה רוצה, נמצא לך איזה תלמיד חכם, יעשה לך פי דלת העניות. מה, אתה מכוון אותו. אתה מדבר איתו. אתה נותן לו הכוונה. אתה בוכה איתו בטלפון, איזה אבון חמור עשית. איך יכולת לעשות את זה? גם צריך לדון עכשיו מה הדין של אותה אישה. מה הדין של הבעל, שהרי אתה ובעלה אסורים לחיות איתם. כל עוד היא חיה עם בעלה, יש סגולה שמלווה אותה, שטן מרחף מעל ראשה, לפגוע בבניה ובנותיה. אישה שנשארת עם בעלה אחרי שבגדה בו.
השטן מרחף מעל ראש כל בנותיה ובניה. לקחת אותם. זה אחד האנשים הכי קשים בדבר הזה. אז אתה לא משלה אותו. אז הוא אומר לך, לא, זה קיצוני לי. נו, אז מה אם זה קיצוני לך? אבל זו האמת. למה התקשרת אליי? כדי שמחר אני ואתה נקיים ביחד התורה. למה? איך אני מראה לקדוש ברוך הוא כמה אני אוהב אותו? כדי שבסופו של דבר לא משנה איפה נפלת. אני מביא אותך לקיים את התורה בשלמותה, בלי חרטה, בלי דמיון, בלי כלום, באהבה גדולה. כי רק ככה מוכיחים לקדוש ברוך הוא, מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. אני מסתכל עלינו, על איך שנראים היום. על מה אנחנו מדברים היום? מה מהות השיחה שלנו? אתה רואה ילדים בני 14-15, על מה הם מדברים היום? לצערי אפילו דתיים. לצערי אני אומר את זה. מה הם מדברים היום? כל המסיכה שלהם, בנות, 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 בנות. נשים, הם יוצאת לקוס קפה. חברות, על מה הם מדברות היום? על גברים, גברים, גברים. על זמרים, זמרים. על סרטים, על סדרות. על איזה חתיך הוא, ואיזה יפה הוא, ויש לה בבית גבר שמחכה לה. בעלה שאוהב אותה. היה לי שיעור שדיברתי עליו לא מזמן. אני הייתי מזועזע. באה אליי אישה שעכשיו חוזרת בתשובה ממני. בחורה באמת צדקת מפה, לא ממש, פה, דרום מרכז הארץ. באה ואומרת, ירב, אני מעדתי בלשוני. שנים על גבי שנים הכפשתי את בעלי. אמרתי לה, מה זאת אומרת? היא אומרת, כן, אני התחתנתי עם בעלי, שהייתי בת 18 ו-7 חודשים. היום אני בת 46-45. כמעט 30 שנה של נישואים. והחברות שלי הן צעירות ממני. ויש לי חברה שגרושה פעם שנייה, ויש לי חברה שבוגדת אפילו בבעלה. יש לי חברה אחת שבעלה זה לא הראשון שלה. ואנחנו יושבים, מדברים. ואומרת, אחרי השיעור שככה, אתה דיברת על עניין פורים, היה לך שיעור ללמוד ברחובות, ככה, ודיברת על אשת חיל ועל מה מדברות היום. השיעור הזה מאוד חיזק אותי, ואני רוצה להגיד לך שאני הכפשתי את בעלי. אמרתי לה, מה אמרת על בעלך? אז אמרת, אמרתי שבעלי, כאילו, הוא לא גבר, איפה הוא, כאילו, אתה מבין? זאת אמרה, הוא ככה, וזה עושה ככה, אמרתי, אני לעומתכם, אני כאילו, אני מה זה, אני כאילו אומרת, שתבין, מהשיחות האלה כמעט הגעתי למצב שכבר כמעט השתכנעתי, דלכת עם איזה בחור מהצד. היא אומרת, כבר במשך, מאז הקורונה, הסגר הזה שיגיע את כולם כנראה, כן? היא אומרת, אני מאז הקורונה, אנחנו ככה, זה התחיל מזה שעבדנו, וזומים וזה, וכל השיחות שלנו, 90% מהשיחות שלנו זה על מין. האישה הזאת מחר אחרי 120 שנה עולה רקובה, שהגוף שלה כבר חוץ ממחלות ותולעים ורקב וכלום. הקדוש ברוך הוא יגיד לה, אני רוצה עוד כמה אהבת אותי. איזה אהבת אותי? סנית אותי. כל היום מה הייתה השיחה שלך? על מה שהכי יקר לי וקדוש לי. תמיד על מה אנשים מדברים היום. כשאתה מדבר איתי על משהו, סימן שאתה אוהב את מה שאתה מדבר איתי עליו. שמה בן אומר לך, אל תיגע לי באוטו. אל תכניס ליד האוטו, יש לו אהבה לפח. יש לו אהבה לאוטו. כשאדם אומר לך, מה השטויות, מה השטויות, העיקר שאתה בריא חיים שלי, מה אכפת לך, מה אכפת לך, מה אכפת לך מהבריאות שלו. אשתך מקשרת לך, עשיתי תאונה, ושאלה אתה שואל, מי השם? את נכנסת בו או שהוא נכנס בך? אם אני נכנסתי בו, איזה כללות היא מקבלת. היא באה לומרת, הלוואי הייתי מתה בתאונה. ואם הוא אשם והיא לא אשמה, חיכרי פרטים, את כל הפרטים, צלמי שלא יעבוד עלייך, יש שם נוכלים. באמא שלך שלא יקרס את הסביך עליי. מה אהבתי את אשתי? כל היום היא פחתי. אני לא אוהב את אשתי, אני אוהב את הפח של האוטו. אבל אם היית אוהב את אשתך, חיים שלי, את בסדר? את בסדר, את בריאה החיים שלי? יישרף האוטו, כפרה האוטו. למה? מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. על מה אתה מדבר כל היום? מה אתה מדבר זה מה שחשוב לך. ומה שחשוב לך זה כנראה מה שאתה מתאווה אליו. ואם אתה מתאווה אליו, אתה גם אוהב אותו. ואם אתה אוהב הכל חוץ מהשם, אומר השם, אתה לא אוהב אותי.
אתה בונה בית. ברוך השם שאתה בונה בית. כמה ביום מטריד אותך הבנייה של הבית? 20 דקות, חצי שעה. וגם שאתה מוטרד לגבי זה, זה כדי שלילדים שלך יהיה בית. כדי שהבית הזה, אתה והילדים שלך תלמדו תורה, ויהיה לך הנאה, ויהיה לך שם שמחה, ויהיה לך שבתות וחגים. שאדם בונה בית, הוא צריך לכוון. הבית הזה שאני בונה, שיהיה לי שם נחת, שיהיה לי שם מושר עם אשתי. בית נאה, כלים נאים, אישה נאה. אבא, אני בונה את הבית, שיהיה לי בית נאה. שיהיה לי כיף בבית. שאני אפתח את הסטנדר ונלמד תורה, ויהיה לי נחת רוח. ויהיה לי נעים, ולאשתי יהיה נעים, ולילדים שלי יהיה נעים. ואבא, שאני עכשיו הולך לקנות מסך, אני לא קונה סתם את המסך, אני לא מביא ממיר, אני לא שם דיסקים, אני לא שם כלום. אני את המסך הזה מביא אבא, כדי שאני אוכל לראות שיעורי תורה. שילדים שלי יראו שיעורי תורה של איזה רב או רבנים מסוימים, בודדים שהם צדיקים אמיתיים. כל פעולה שאדם עושה, למה הוא עושה אותה? אני קונה מסך כדי מה? לראות סרטים לא צנועים או סדרות? אז אתה אוהב סדרות, אתה כמו גוי, אתה לא אוהב אותי, אומר השם. שאתה בונה בית כדי לעשות שם חפלות ומסיבות עם בנות וכמה שיותר ערומות, אז אתה לא אוהב אותי, אומר השם. אתה לא בונה בית ובריכה כדי לענג בו את עצמך למעני, להצטנע, להתקדש, לענג אחים. אתה בונה בית, אתה בונה בריכה כדי לקפור בי, כדי לבגוד בי, כדי לבעוט בי. אז מה אהבתי בריכתי? אתה את הבריכה שלך למה אתה אוהב? כי אתה כולך תמה מתומה, אתה כולך מקולל. אדם יכול לקנות אוטו, בית, בריכה, לנסוע גם למיאמי. השאלה למה אתה נוסע? השאלה בדרך מה אתה עושה? השאלה אם אתה פוגש דייל, אז אתה משעבד אותו אליך ואתה מדבר אליו בצורה בזויה? או שאתה לא מתייחס אליו כי הוא בלי כיפה? או שאתה אומר לו, אחי יקר, תודה שהבאת לי מים. אז גם בדרך לשם, מה אתה מדבר? אתה מדבר כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. מה אתה מקיים? מה אהבתי תורתך? גם בדרך למיאמי. כל היום משיחתי. כמה הפסוק הזה בתהילים? זה פסוק של החיים. שהקדוש ברוך הוא רוצה לראות כמה אהבת אותי. הרי כולנו פה שקרנים אם זה לא ככה. כולנו פה בין מניחים תפילין, בין לא מניחים תפילין. חס שלום, חס שלום. כולנו בפסוק, בקריאת שמה אומרים, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. מיד אחרי זה אנחנו קוראים את הפסוק, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אומר דוד המלך, כדי לצאת איש אמיתי, איש של השם, איש כנה עם השם, איש אוהב השם. איך בודקים כמה אתה אוהב אותו? מה אהבתי תורתך? כל היום השיחתי. אתה מדבר עם אשתך בדרך התורה? בצורה תורנית? בצורה מכובדת? חיים שלי, הקדוש ברוך הוא לא אוהב את מה שאתה עושה עכשיו. הקדוש ברוך הוא לא גאה בך. את גויה! זה מה שהשם רוצה, ככה. זה לא מה אהבתי תורתך, זה מה אהבתי דיקטטורתך. יא היטלר, יא דיקטטור. משהו לא נראה לו בעין, הוא עושה לה פרצוף, אל דגה. אל דגה. רבנות יש לא רק להתחתן, חיים של... רבנות יש גם פעם שנייה כפרה עלייך. יש גם בשביל גיטין, שמה תאורה. אבל מה עשיתי? יום אחד תביני. אבל תסביר לי, אין צורך, הסברתי מספיק. זה מה שהשם רוצה. יש לך כיסוי על הראש. אומרת לבעלך, סתום, סתום את הפה שלך, סתום שאני לא אשמע אותך, סתום את הפה. מה זה השם, מה זה גבך? ממש, הכיסוי שלך זה מעיד עליך שאת בן איש חי. את לא בן ואת לא איש ואת לא חי, את בהמה מתה. ככה מדברים, זה מה שהשם רוצה. בשביל זה יש לך כיסוי על הראש. להגיד לבעלך, סתום, סתום את הפה שלך, סתום. אני לא סובלת אותך. מי אתה? אני אביא 1,000 יעמדו פה. אתה תביא 1,000 שיעמדו פה. איך אמר לי מישהו? אמרה לי, אני אביא 1,000 יעמדו בתור. הוא אומר, עד היום אני מחכה שתביא את 1,000. אחד עוד לא הביאה. דומיינת. צריכה לאכול כדורים של סוסים. 1,000 היא תביא. ככה כזה? מחר אתה עולה לשמיים? וואי, תבוא אל השם עם חיוך? איזה כפה תקבלי. איזה...
האף שלך יהיה בגרון, הגרון שלך יהיה על הכתף, הכתף שלך יהיה בעקב. אומר השם, מה אהבתי תורתך? איך יודעים כמה אתה אוהב אותי? כל היום משיחתי. לכן, קהל קדוש, קריית גת, אהובים שלי, דבר אחד אני רוצה מכולכם פה. יבחנו אותנו על פי השיחות שלנו. ישפטו אותנו על פי השיחה שלנו. ידונו אותנו על פי הדיבורים שלנו. המבחן שלנו אצל השם, כמה אתה אוהב אותי, המבחן הזה תלוי בדבר אחד. כמה אתה מדבר עליי? כמה אתה משבח אותי? כמה אתה מעלל אותי? כמה אתה מזכיר אותי? כמה אתה מאיר פנים? היום שאלתי שאלה יפה. התקשר אליי היום פלוני אלמוני. התקשר פלוני אלמוני לרבי אברהם סבת. אמר לו, אני עכשיו עומד באמצע תחנת אוטובוס. ופתאום אף באוויר ארנק. והיו איתי עוד אנשים, ראיתי ארנק אף. הלכתי לקחת את הארנק. פתחתי את הארנק, ארנק של מישהי שהיא מורה בחירה, אוניברסיטה בתל אביב, משהו. וכל מיני בארנק, קבלות על קניית של דגלי פלסטין, דגלי אש"ף. וגם השם שלה, השם של איזה... משהו... דמוקרטיה, אלה. בושה, בושה, בושה. היא צועקת בושה, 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 ויש לה דגל פלסטין על היד. זה לא בושה. זה כמו שלכתוב מי שמרים ידיים זבל, עם שלט ככה. מי שמרים ידיים פח אשפה, והיא ככה אומרת. היא מרים ידיים למעלה, הטמבלית. כאילו, היא צועקת בושה, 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 ויש לה דגל של אח שלה, הבכור. מאש"ף, עם אח שמעון. ערב רב שבישראל. בושה. עכשיו הוא אומר לרבי אברהם, רבי אברהם נגשים, זה קרה לפני שעה, ארנק אצלי, יש פה מיליון כרטיסים. אתם מכירים, זה לא כמו אנחנו הספרדים, יש לנו כמה שקלים בכיס וזהו. אלה, יש להם כרטיס של זה, כרטיס של אדי, כרטיס של אדי, כרטיס של אח של אדי, כרטיס של אחות של אדי, כרטיס של... איזה בושה. כל מי שעושה כרטיס אדי, אדי, איזה בושה. כמה רבותינו צעקו, איזה בושה. אני לא יודע אם אתם יודעים. לאימא שנרצחה בפיגוע עם בנותיה היה כרטיס אדי. נשמתה גן עדן. היא בטח לא ידעה שזה מה שיקרה. מדינת ישראל תרמה את האיבר, אחד מהאיברים שלה, למחבל בבית סוהר שניסה לרצוח כמה יהודים. שמעת? מה זה כרטיס אדי? להוציא מהמת איברים, שזה איסור גמור בתורה, איסור חמור, שהרי מגיע לך רפואה וחיים, אתה תקבל את זה. איסור חמור בתורה, להוציא איברים מהמת, ולקחו מהאיברים שלה, ונתנו איזה איבר מסוים, אני לא בקיא בזה, רק לפני השיעור הודיעו לי, עין משהו? כמה איברים? למי? למחבל שרצח וניסה לרצוח המונים יהודים, שיושב בבית סוהר. המחבל יהנה ממה שאח שלו, כאילו אח שלו הלך להרוג מישהי, שהאיברים האלה הלכו אליו, איזה אבסורד, אתה מבין? עכשיו זאתי, יש לה את כל הכרטיסים בעולם, כולל אדי, כולל לא יודע מי, כולל אח של אדי, והוא שאל שאלה כזאת, האם אני צריך להחזיר לה את הארנק? כן או לא? למה זאתי אימך שאימה קונה דגלים של פלסטין? אז קודם כל, להלכה, לאחת כזאת, אין מצווה להחזיר. כן? אין מצווה להחזיר לאחת כזאת. היא מומרת, היא כופרת, היא... בדרגה שהרמב״ם כותב עליה, שהיא הבושה הכי גדולה שקיימת בישראל. ולא לקחת את זה עכשיו לכל מה שזה, כן, לספציפי הזה, אין מצווה להחזיר, לא חייב להחזיר. אבל מה, אם יהיה מזה קידוש השם? יש מצווה גדולה להחזיר. זאת אומרת, אם יכול להיות שהיא תראה אדם דתי עם כיפה, מחזיר את הארנק, אומר נפל לך. הנה, קחי, קחי, קחי.
קחי, רצו לקחת את זה ערבים שהיו שם. היו שם ערבים. רצו לקחת את זה, אלה הערבים האלה שהוא לא צריך להגיד לה, שהוא לא... בקיצור צריך לדעת, הערבים שאת אוהבת, רצו לקחת את הרנג הזה. אבל אני, כשמצאתי, ראיתי שאת יהודייה, ואני מצווה, אני מחזיר לך את זה. אם זה יכול לעשות קידוש השם, יש מצווה להחזיר. אם לא, אין מצווה להחזיר. אבל תראה בעם ישראל מה מתעסקים. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. כל היום מדברים תורה, תורה. מה זה תורה? אורה, דרך, הכוונה, עזרה, חסד. סיפרתי את זה אתמול בקריית ים. חתן שלי, כפרה עליו, אמר לי שיש איזה בחור שאנחנו מכירים אותו, ארז. הבחור הזה מתחתן עוד איזה חודשיים בערך. והוא הצעיר שבצעירים, בן זקונים. ואבא שלו מבוגר. אין לו גם ממון ואפשרות. אז הוא ככה שיתף את החתן שלי. החתן שלי התמלא עליו, הוא קודם כל אוהב אותו, אי אפשר לא אוהב את הבחור הזה. התמלא עליו ברחמים, אמר לו, אז החתן שלו תהיה רב, האם אפשר לתת מכספי החומש? לחליפת חתן ולכל מיני דברים שאני אתן לו, כי אין לו כלום. אין לו לתנות חליפת חתן. ישר אמרתי לו, מה זה מחומש? זה המובחר שבחומש. המשמח חתן וקלה, יראה בשמחת בניו ובנותיו, מובטח לו מן התורה. שאפילו היא זבל שהייתה זבל אחד גדול, הייתה אי שלם של זבל, כשמה, אי זבל, שהייתה משמחת קלה וחתן, אומרת הגמרא, הרגליים שרקדו בשמחת הקלה, והידיים שרקדו והרימו את הקלה, אלה אותם איברים שהכלב יאכל מעצמותיה ודמה, איברים אלה יישארו שלמים לה. איזבל שבא כלב וטרף את כל גופה ואכל את כל איבריה, ארבעה איברים, כן? שהם זוג ידיים, זוג רגליים משאיר לה. למה? הלכת לשמח קלה בחופתה. עד כדי כך, אפילו רשאית שברשאים, שגרמה להרג של קדושים בישראל. עד כדי כך. אבל איך שהוא אמר לי זה ככה, ככה, הלב שלי נקרא. ואני נסעתי לשיעור, מיד אחרי השיעור הראשון, הייתי אצל הרב יונתן בן משה, בהזכרה של, בשיבה של אבא שלו, בסעודה. וזה היה בין לבין שתדלקתי, החתן שלי ככה שיתף אותי. הייתי בדרך ללוד לשיעור מדהים שעכשיו בזמן שאנחנו יושבים כאן, השיעור הזה לפני 6 דקות עלה בשידור בכורה. חייבים לראות אותו. מה זה שיעור? לכל ילד שאיבד אי פעם מורה או חבר או אדם קרוב, זה שיעור חובה לראות אותו. אם איבדתם מישהו, זה שיעור חובה, בוריס. חובה לראות אותו. חובה. לכל מי שאיבד הורים או קרובים, משהו כזה, את השם שלי תחשום, לוד, השיעור הזה יצא עכשיו לפני 6 דקות. בסדר, אחרי השיעור, שנסיים כאן, תפתח את השיעור הזה, אם זה שידור בכורה, תעשה אחורה, תראה מההתחלה. בסדר? שיעור מדהים, מדהים. למי שאיבד הורים, קרובים, סבא, סבתא, חבר קרוב, חס שלום, שיעור מדהים. ושהייתי ככה בדרך ללוד ככה, אז צלצלתי בדרך לבן. תראה מה זה הקדוש ברוך הוא ארז. אתה לא תאמין מה אני הולך להראות לך. אתה לא מאמין איך הקדוש ברוך הוא, מה אני הולך להראות לך. אני מחכה ככה בדרך קובעי מילן. תסתכל. אני כותב לבן שמעיה הודעה. תסתכל מה זה השם יתברך, כמה הוא אוהב אותנו, ומה הוא אוהב הכי הרבה אצלנו. אני כותב לבן ככה, השעה הייתה 8:33, השיעור שלי בלוד אמור להתחיל ככה ב-9, נכון? ככה 9, 8:33, אני עומד בחוץ, מחכה לאילן, הוא טעה בדרך שם, היה בדרך אבל זה לא היה זה. אני כותב לו 8:30 גג, סליחה, 10:30 גג, 10:45 באתי לכתוב, יצא לי 10:44, בלי כוונה, אצלך. מה זה אצלך? באור יהודה. איפה קבעתי איתו? אמרתי, נלך איתו לשבת איתו, אצל יוסי. הילד השחר 18. סגור מאמי, מאמי שלי מחכה לך.
בן שמעיה. אני נכנס לאוטו, 10:27, אני עושה ווייז, הילד השחר 18. אני בלי כוונה כתבתי, 10:44, בלי כוונה. סרטוב 10:45. מה מראה לי הווייז? מתי אני מגיע ליוסי? 10:44. למה? למה נפגשתי עם בן שמעיה? לדון על הבחור הזה, איך אנחנו עוזרים לו. והקדוש ברוך הוא שאתה עוזר, הוא מדייק לך, שנייה על שנייה. בול. כי זה מה שהשם הכי אוהב. הגעתי, ישבתי, אמרתי לו מה שאמרתי לו, אמרתי, טוב, אם זה ככה, נזמין את הבחור. הבחור בראשון לציון, אוכל עם הרוסתו. אני רוצה שתגיע לילת השחר או יהודה 18. מה, רב, מה, אני... רק הגעתי עכשיו לראשון לאכול, שהיא תוכל, יצאים לאכול, אני לוקח אותה לאן שלוקח אותה, שזה הפוך מהדרך, ואז מגיע לאור יהודה. עכשיו הוא חשב שקרה לי משהו. בחור צעיר מתוק, כפרה עליו. בדיוק ב-40 דקות אחרי זה הוא היה אצלי, כאילו היא אכלה 10 דקות, הוא לקח אותה הביתה וטס אליי, הוא חשב, הוא נכנס שם, אומר לי, הרב, מה קרה, מה קרה? אמרתי לו, שב, קושקושב. מה רב, הכל בסדר? אמרתי לו, שב, חיים שלי, הכל בסדר. בן ישב מולי, יוסי ישב איתנו, כפר עליו, יוסי, העיראקי מתוק, וזה ישב מולנו. לא מודה, לא מודה, לא מודה, לא מודה. תגיד את האמת, לקחת מישהו משהו, לא מודה. תקשיב, אני נשבע לך, אני אוהב אותך, אתה כמו ילד שלי. אבל אם אתה תשקר לי, אתה תשכח ממני. אצלי לא, אני אוהב שקרנים. אל תשקר לי, אני אף לא, שיקרתי לך מתישהו? אתה 6 שנים מכיר אותי. אני פעם שיקרתי לך. פעם תפסת אותי במילה, באות לא נכונה, אז למה אתה משקר לי? תגיד, אתה לקחת? כן, לקחתי משהו. מה, למה אין לך ככה? מה, זה לא הרב ככה וככה וככה. אני, אתה יודע, אני עובד ואני עושה, ואני אפילו עובד כאן ואני עושה שם, ואין לי את האפשרות. והלוואי היה לי, ואני לא... מה אתה תקשיב? קודם כל, חליפת חתן מחר אתה קונה. זה השלשום. אתמול שלחתי תמונה של החליפה, קנת החליפה, השתבח שם מולד. אמרתי לו, קודם כל, דע לך, עכשיו בלוד מכרתי ספרים. אתם לא תאמינו. מכרתי בלוד, ואתמול בקריית ים, ספרים. אתם לא תאמינו. הספרים שאנשים לקחו, אחד נתן יותר, אחד נתן פחות, אחד נתן אפילו יותר, אחד לא רצה ספר, נתן. ביומיים מה שהשגנו, אתה לא תאמין, רשם, נבאתי לו צ'ק פתוח של הארגון. אמרתי לו, כמה שיעלה החליפה, הכל כך. הוא אמר לו, זה עולה איזה 1,100. אני מקבל ביד משני שיעורים, 1,400 שקל. כמה בסוף עלתה לו החליפה? כי החליפה של 1,100 לא עלתה עליו טוב. החליפה השנייה, עם החליפת חתנים זה נקרא עלתה לו טוב. כמה עלתה החליפה? 1,400 שקל. 1,400 בול. אמרתי לו, תקשיב חיים שלי, אני מבטיח לך, אתה תכנס לחתונה שלך, שיהיה לך הכל מהכל, בי נשבעתי. הנה, אני הולך לארגן לך סכום, כל הספרים שעכשיו אני אתן לקהל, אנשים יקחו ספר, מה שיתנו שלך, אל תדאג, ואני אומר לך, אני אסוף לך סכום. תודה נורית, אתם תמיד השתבח שם עולה, תודה. אתה יודע איך הוא התרגש, איך הוא בכה? ארז, ארז, לך אני אשלח, כי אתה יודע, אנחנו... ארז, אתה תשמע את ההודעות שלו. ארז, אתה תבכה. אני לא יכול להשמיע לך. אתה יודע, כי הקול שלו, ידעו מי זה, אני לא אבייש אותו אף, אני אף פעם לא אבייש אותו. ארז, אתה יודע, כמה הוא בכה אצל יוסי. ויוסי, יוסי שותה, בלק לבל, ומרביץ. והוא בוכה, ויוסי בוכה, ובן שמעיה בוכה. ובוכים מאושר. עכשיו, נכון שאתה אוכל, אכלנו איזה 16 שיפודים. נכון, שאתה נהנה באוכל, ושיש לך קבבים וכבס, ויוסי, ועוד יין, מסתס, אתה מסודר. אבל תראה מה זה, מה הייתה השיחה, אוכלים ושחים ומדברים. על מה דיברנו? מה אהבתי תורתך, מה אני אוהב בה? אבא, איך אני אוהב אותך? שלא משנה מה אני עושה, אני מדבר עליך, אני משמח אותך, אני עושה חסד, אני משמח מישהו, אני משלים למישהו, אפילו בזמן שאני אוכל אבא. אני כל כך אוהב אותך. איך אני מוכיח לך? שכל השיח שלי, כל המהות שלי, כל המעשים שלי, זה מה שאתה ציווית אותי, אני רוצה לקיים לך. זה תורת ישראל. זה הייחודיות בעם ישראל.
וזה המבחן הגדול של כל יהודי ויהודי כאן. מה אהבתי תורתך? אחרי שחזרתי למשפט הזה היום, 100 פעמים, לא תשכחו אותה. מה אהבתי תורתך? כל היום השיחתי. קריאת גת. פסוק אחד בתהילים. ויש לי עליו עוד 1,000,001 סיפורים, דרשות ומוסרים. אבל פסוק אחד. כמעט שעת שיעור תורה. עם הרבה הרבה תובנות, עם הרבה הרבה מושכלות. עם הרבה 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 לשים את הלב למי שאמר והיה עולם. לתת את הלב לקדוש ברוך הוא. איך נותנים לו את הלב? מדברים עליו. מדברים ממנו. מדברים משלו. מקיימים את שלו. איך מסמכים אותו? בזה שלוקחים את התורה שלו ומפיצים אותה לאור. דוד הצדיק ואשתו הצדקת הם אנשים מאוד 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 חשובים לארגון שלנו. ואני יכול להגיד לכם משהו פה בלי להתבייש. ביאנה ודוד זה לא עוד זוג. באמת לא עוד זוג. הם נראים לכם אנשים כאלה פשוטים ונחמדים, כאלה אנשים, אבל הם לא פשוטים בכלל. אני לא טועה במספר, זה כבר שיעור מעל 4th or 5th שאנחנו עושים ביחד. פה בקרית גת זה השני או השלישי כבר. השני. באשדוד עשינו כבר... באשקלון. השתבח שם הולד, כן ירבה. איך אתה רואה מה הבן אדם הזה אוהב? שבן אדם יותר חשוב לו אלכוהול, אז הוא יקנה בקבוק ב5,000 שקל. אבל אם היה חשוב לו יותר תורה, הוא היה קונה שיעור תורה. ואפילו פחות מחצי מחיר מזה. אבל אם זה תורה עולה כסף, אז הוא כועס. אבל שהבקבוק עולה 5,000 שקל, הוא משבח אותו שהוא שווה כל שקל. כי כנראה שהוא אוהב יין יותר מאת הקדוש ברוך הוא. לא כנראה. אחרי השיעור היום זה מה שאתה מבין. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. לתת לזמר 20,000 שקל, זה סימן שאתה אוהב את השירים שלו. לתת לרב 1,500 שקל, זה גנב. כי אתה כנראה לא אוהב את התורה שלו. כי כנראה שירה יותר טובה לך מתורה. כי כנראה הזמרים יותר טובים מרבנים ששרים בפה שלהם. כי שניהם שרים, אומר המדרש. אז ישיר משה את השירה הזאת. ואז ישיר פלוני אלמוני את הזוועות שהם שרים היום. על הזוועות והזנות שהם שרים היום, שווה להביא זמר ב10,000-15,000 לכמה דקות. אבל להביא רב שמשנה חיים שלמים, ונותן לך להבין מה זה תורה אמיתית, ומה זה מוסר, והלכה, ודרך ארץ, וצניעות, וקדושה, וטהרה, והופך לאנשים את החיים מטעות ליושר, מטומאה אחת גדולה לקדושה ענקית, מטעויות בדרך, לדרך ישרה וסלולה, בלי טעויות. את זה לא מעריכים. על זה לא משקיעים. מי שלוקח על זה כמה שקלים כדי להכיל את הילדים שלו, הם נחשבים גנבים. אבל זמר שלוקח 20,000 לשעה בשביל סמים, זנות, חדרים בשעה, ועוד כל מיני אלכוהול וכל מיני דברים שקשורים לעולם המסריח הזה היום, זה זמר אח שלי. זה זמר גבר. זה אין עליו. מגיע לו. השם נתן לו קול. אתה יודע, תורה, השם נתן לכולנו. ולא כולם זכו לקיים אותה. ותורה זה לא כישרון. תורה זה לשים את הלב בה. אז אם על כישרון אתה משלם, על אדם שמתאמץ ללמוד וללמד, וזה בעצם אומנותו, את זה אתה לא מעריך? זה רק מעיד עליך שאתה אוהב את הכל ואת כולם. גם את האיראני אם אתה אוהב אפילו. יותר מי את בורא עולם. כי לאיראני אתה מוכן לשלם. אבל לא למי שמגדיל את התורה של השם. וזה מעיד עליך, כמה אתה שונא אותי. כי אני לעולם לא שיחתך. כי מי שאני שיחתו, זה רק מי שאוהב אותי. מה אהבתי תורתך? כל היום משיחתי. שאדם משקיע בתורה, שאדם מדבר מהתורה, שאדם מדבר על התורה טוב, שאדם מדבר טוב על רבנים, שאדם מפיץ שיעורים, עושה עתק הדק לכל החברים,
שאדם כזה פשוט מפיץ תורה, פותח בית כנסת כמו הגבאי המתוק כאן, ונותן את הלב, קחו, כנסו. שאחד כמו דוד מזמין, אחד כמו ארז משקיע, אחד כמו בוריס ונורית וכל המשפחת קוגן. וכמו עוד אנשים שיושבים כאן ותמיד חלק מ... כמו ברק ולידור ועוד אנשים שאני לא מכיר את השמות שלהם, שבטח יושבים כאן. והרבה הרבה, ברוך השם, צדיקים וטובים שיושבים בבית, צופים בשיעור הזה. איך אני יודע, אומר השם, כמה אתם אוהבים אותי. כמה אתם משקיעים בי, כמה אתם מדברים עליי. כמה אתם נותנים לאלה שידברו את התורה שלי. בסדר, אתה לא יודע לדבר. אבל יש אחר שיודע לדבר. אני רוצה לראות אותך כמה אתה משקיע בו. ככה אני יודע כמה אתה אוהב אותי. כי להשקיע בהכל אנחנו משקיעים. במסעדה טובה, אנחנו שמים שם כסף. בפירות טובים, יש פירות ב-5 שקל. אתה קונה דווקא את ה-16. למה? אתה אוהב את הפרי. שם את הלב בפרי. אתה אומר, לא, זה פרי, בוא תיגע בו. איזה טעם. בסדר, זה טוב לאהוב פירות. אבל יותר טוב, מהכל בעולם. זה לאהוב את בורא עולם. אתה יודע איך אוהבים אותו? כמה מדברים אותו. כמה מפיצים אותו. כמה משקיעים בו. הולך לחנות בגדים, 4 חולצות, ב-3,000 שקל. סימן שאתה אוהב בגדים. צריך להתלבש. אבל שאתה קונה בגדים מותגים, ובעל החנות מרוויח 50% על החולצה, אתה לא אומר שהוא גנב. אתה גם אח שלי. אתה מת עליו. ועל מה אתם מדברים כל היום? על ההוא וההוא והפלוני והלמי והשחקן כדורגל וההוא היה אצלי וזה ופה והזמר וזה ואתה כל היום מדבר על שטויות ומותגים כי כולך חרת אחד גדול בחיים ואתה גם מעריץ אותם, אתה אוהב אותם כי זה האלוהים שלך אותם אתה אוהב, לא אותי אומר השם אם היית אוהב אותי היית קונה פשוט ומלביש אחרים אל תדבר את התורה שלי שים כיפה, לך תלביש ילדים שאין להם זה רק מראה כמה אתה אוהב אותי כי לעשות חסד וטוב לאחרים, זו התורה שלי. מה אהבתי תורתך? כל היום היא שיחתי. תודה רבה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי על השיעור הזה. תודה רבה להשם. ברוכים תהיו. ברוכים תהיו. ביאנה, דוד, ברוכים תהיו בכל הברכות. כל השיעור הזה מוקדש ל... לעילוי נשמת אלכסנדרה בת ראיה, תהיה נשמתה אחרי השיעור הזה צורה בצרור החיים. אני רוצה מכאן לצופים בבית של השיעור הזה, שמי שצופה בשיעור הזה, אז צופה בו במוצאי שבת קודש, בעזרת השם, האורחים שלנו כבר היום בלילה יתחילו לעבוד על השיעור הזה, ובעזרת השם במוצאי שבת קודש, בשעה 9 או 9:30, למי שכאן ומי ששם צופה, כבר השיעור הזה בעזרת השם, אם אילן לא עשה פדיחות, השיעור הזה בעזרת השם יעלה, ואם נעשה פדיחות, אז אנחנו בעזרת השם. נורית צדיקה, קודם כל אני רוצה לברך אתכם, משפחת קוגן, שאתם עברתם ממצפה רמון לקריית גת. ברוכים הבאים לעיר המתוקה הזו, בקריית גת פה, המתוקים באמת. שיהיה לכם פה הצלחה רבה. כמה אני שמח. אני האמת אגיד לכם, גם אינטרסנט לא קטן בקטע הזה. למה? כי מצפה רמון הייתי בא... מתוך הפעמים שהייתי שם, חוץ מפעם אחת אולי, כל הפעמים זה אתם הזמנתם אותי. וזה היה קורה לעתים רחוקות. עכשיו, כדי לראות אתכם יותר, הייתי צריך אפשר לרצות שתגורו קרוב יותר. אז בין אני רוצה או לא רוצה, אני שמח הכי גדול שאתם גרים קרוב יותר. כי בין אתם תזמינו, אחרים יזמינו, אני אראה אתכם הרבה יותר. אז אני מודה לקדוש ברוך הוא שעברתם קרוב אליי, אז תודה שאתם פה. שיהיה לכם, דניאל אהוב שלי, שיהיה לכם, שתעשה תמיד כבוד לאבא ואמא, ותשאר כזה ילד מקסים וטוב. ובוריס היקר, אתה עדיין בצבא? כי אתה עם המדים של אזרחי היום. שהקדוש ברוך הוא ישלח אותך לצבא, ויחזיר אותך הביתה לשלום תמיד, ושתחזור עם אותם פנים יפות. עם אותו חיוך יפה, ועם אותה נשמה נקייה וטובה, שתשמור על אשתך היקרה, שהיא אחותי לכל דבר, יש לי אהבת נפש עליכם. אתם אנשים מאוד מאוד יקרים לי. אני באמת, באמת, הגעתי יום אחד בדרך למצפה רמון, איפשהו, לא, אתה יודע, אני... קשרתי לנורית, נורית, שלום, מה נשמע, ברוך השם. איפה יש פה מקום לאכול? אני בדיוק פה עם הצוות שלי, לא אכלנו כלום כמה שעות. ויש לי...
עכשיו למי אין קשר למצפה רמון? לא יודע, נמצא משהו. דניאל יעזור לי, אני אשתבח שמולד עם החברים שלו שם. תודה שאתם פה. תודה לנשים היקרות שנמצאות בעזרת נשים. תודה לגברים שנשארו כאן. תודה לצופים בבית על כל התמיכה והעזרה לארגון שלנו, שכל יום יוצא לשניים, שלושה שיעורים, להגדיל תורה ולהדיר, לתת אהבה לקדוש ברוך הוא, ולא בדיבורים וחרטות, אלא באמת בלהרבות שיחה, ושנרבה אנחנו שיחה עם השם, שאחרי השיעור אנחנו נאהב את השם, הרבה יותר מה שאהבנו לפני שבאנו, ובזה נוכיח לקדוש ברוך הוא שלא סתם באנו, ולא רק שבאנו, אנחנו גם אוהבים אותו אהבה גדולה, שזה מה שהארגון שלנו עושה יום ולילה. אז תודה לכל מי שתומך בשיעור הזה, ובכלל באנו. דוד וביאנה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שלושה דברים, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, יכול להזמין לכל עיר, לכל מדינה, לכל מקום נגיע, באהבה גדולה, במספר 052-977-1033. אני אחזור למספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033 להזמנת שיעור. דבר שני, מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב באזור שלכם, קריית גת והסביבה, יש לנו תוכנה מדהימה ומיוחדת שמזהה את העיר שאותה אתם תרשמו, שתשלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר, וברדיוס 10 קילומטר היא מזהה את השם של העיר ומפיצה יום לפני או באותו יום את הפלקט לכל מי שנרשם עם השם ועיר שלו. אז המספר להצטרפות ולעדכונים, צריך לשמור את המספר בזיכרון ואחר כך לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא להצטרפות 050-63-222-63, אני אחזור, 050-63-222-222-63. דבר שלישי ואחרון, כל מי שכאן רוצה את הספר, רוצה את הספר, במינימום, הספר שווה יותר, מינימום 50 שקלים, מי שיכול יותר תבוא לה בברכה, גם יקבל ספר מדהים על האמא והבן, עם הסיפור של האמא בלי עין, נורית, שקיבלה את הספר עד, איך הספר? ערב סוכות. השתבח שמולד, לפני שנה וחצי, נכון? השתבח שמולד. לא, כן, אין, תראה, אישה, אתה מבין? יש אחד עובד עם שלט, יש אחד עובד עם מצלמה לצלם שיעור תורה. זה ההבדל בין קודש לחול, מלא חול, ואין מלא חול. קיצור, מי שרוצה את הספר וגם יקבל ספר מדהים על האמא והבן וגם בתמורה, נעזור כולנו להכניס עוד חתן לחופתו עם שמחה על הפנים, בלי דאגות, שכולנו בעזרת השם נתבשר בשורות טובות. ישועות, גם בבית, מי שרוצה להזמין את הספר או רוצה לעזור לחתן ולכלה, אפשר דרך המספר 050-90-80-989. בוא אליי צדיק שלי, בוא אליי קטנצ'יק, בוא אליי. הילד הזה, המתוק הזה, הקושקושון היפה הזה, עם הפאות של נחמן מברסלב, אני רוצה להגיד לך משהו. מה כפרה עליו, איזה ילד הוא. אני רוצה להגיד לך פה, ליד אמא שלך וליד כולם פה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך לבריאות איתנה, ולרפואה שלמה, ושיהיה לך לב בריא לעבודתו יתברך. ושאמא שלך פעם הבאה תבשר לי שאתה בריא ושלם. בן כמה אתה צדיק שלי? שש. חיים שלי אתה, איזה מתוק אתה. שמעת את השיעור שלי היום? איך היה השיעור? כיף. אתה תהיה צדיק גדול. הכי גדול. בעל מידות. ותזכור, אתה תהיה הכי בריא בעולם. והלב שלך יפעם עד 120, עד ביאת משיח. סגור? משתם שיקה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכה ישראל. ולפיכך באים תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.